ואחד הדברים שאני תמיד מציעה להורים לעשות כשיש להם איזשהו משהו עם ילד, לא משנה אם במסגרות או לא במסגרות, לשים את עצמם בנעליים שלו. זה פשוט עצה שהיא עובדת מדהים, כי אנחנו מגיבים אינסטינקטיבית ואימפולסיבית ואוטומטית לדברים בחיים. אם אנחנו רגע נעצור מול ילד ויגיד, הילד עכשיו לא רוצה ללכת לבית ספר. נגיד, בוא נדבר על ילדים שהולכים למסגרות. לא רוצה ללכת לבית ספר. גם ההורה שהוא היה ילד לא רוצה ללכת לבית ספר. לפחות בחלק מהזמן. כן, והרבה הורים אומרים לי, לא רוצים בכלל ללכת לבית ספר, לא היה לנו ברירה. אם ניכנס רגע נכון. לתוך הנעליים שהילד שלא רוצה ללכת לבית ספר, ונראה רגע מה הוא מרגיש שם, מה קשה לו שם, למה הוא לא רוצה ללכת, אולי יש לו קושי חברתי, אולי הוא לא עומד בציפיות שמצפים ממנו, אולי יש לו משהו שהוא ילד יותר מופנם והוא צריך משהו אחר. כל ילד שיש לו התנגדות למשהו, יש שם משהו שצריך להקשיב, וכשאנחנו שמים את עצמנו בנעליים של הילד, זה מתכון מדהים ליצור אמפתיה וחיבור בינינו לבין הילדים, ולתת להם את מה שהם צריכים באמת.